יש עוד מישהו שרוצה לדעת משהו, זה הזמן. בבקשה. היי, רציתי לדעת... מה השם? אורנה. אורנה. כן. רציתי לדעת מתי אתם מזמינים את שרה. או. או. 60 שנה לפני שהיא תגיע. תסתכלי מתי היא הגיעה, תחשבי 60 שנה אחורה, תדעי שאז התחלתי. לא הזמנו. באמת לענות לך? אני חושב שהאלף היא לא תבוא. מסכנה, כדאי לה. אני לא חושב שהיא מסכנה, אני חושב שהוכח שדווקא אנשים שעובדים אצלה הם קצת יותר מסכנים. אני לא חושב שהיא תבוא, אבל אם אני צריך עכשיו באמת לנסות לנמק ולהסביר ולמה, היא לא באמת נבחרת ציבור, היא כאילו לא חייבת דין וחשבון לצופה ולא חייבת... לכאורה לא נבחרת ציבור. היא לא נבחרת ציבור. אני חושב שאם היא הייתה עומדת לבחירת הציבור, מני נפתלי היה מושך לה את המפה מהשולחן, ולא להפך. אבל ביבי היה, ושאלנו אותו על שרה, ואני חושב שבסוף אנשים מצביעים לביבי או לא מצביעים לביבי. אני חושב אגב שהם צריכים להצביע כן או לא לביבי לפי, את יודעת, איראן ופלסטינים וטרור ויוקר מחיה, או החיים עצמם, או החיים, או איכות החיים, או החיים עצמם. ועל שרה שיבחרו, אם זה שיקול או לא. עוד שאלות. אתה מתכוון להיכנס לפוליטיקה? מי את? ולמה את מאחלת לי חרה שכזה? מה השם? מאיה. מאיה. אני לא יכול כרגע לחשוב על האופציה הזאת בכלל. יש לי שכנה קרובה שאני מחבב מכל השכנים והשכנות. אני גם מכיר אותה. זאת אומרת, אנחנו מתראים פעם שלושה חודשים בערך, עם השאר פחות. אני חושב... אני אגיד את זה בזהירות, כי אנשים מצלמים פה. אני חושב שצריך לדעת בדיוק מה אתה רוצה לעשות, איך אתה רוצה לעשות את זה, ולהיות מוכן להקריב את כל החיים שלך בשביל ללכת... את אכלת פעם במזנון הכנסת? באמת שכן. אכלת במזנון הכנסת? באיזה מהם? אני אכלתי בכולם. אני הייתי פעם אחת... עכשיו אני גם לא הייתי רעב. אבל רציתי לדעת אם אני מספיק חזק כדי לשרוד את זה ולספר. וזה צריך, זה הקרבה עצומה. כי אתה יודע, פה מאחורי השולחן, אנחנו מדברים על הדברים, אנחנו אולי קצת משפיעים, אנחנו אומרים את דעתנו, ואנחנו אוכלים מצוין. וכמובן, עוד הרבה דברים בחיים שלנו אנחנו עושים טוב, וגם משלמים לנו יפה. ושמה, זה אנשים גדולים. חלק מהאנשים שאוכלים שם הם אנשים גדולים, אבל הם צריכים לדעת, ומרב יודעת, בדיוק מה היא רוצה לעשות, איך היא רוצה לעשות, ולמה היא רוצה לעשות את זה. אני לא בטוח שאני כל כך נחרץ לגבי איך צריך לעשות דברים. ולכן, אני אצחק עליהם פה, על כולם. מי עוד? היי. כן. אני קרן. שלום, קרן. טוב. רציתי לשאול כמה אתה מודאג מהמחקרים שאומרים שהג'ינג'ים לא יחזיקו אותנו עוד הרבה זמן. כמה את? אני קצת מודאגת. ממה את מודאגת? אני אוהב הג'ינג'ים. יש מחקרים שאומרים שבחיפה אנשים נולדים עם ראש בגודל של אשה. של אשה. ואת מודאגת מג'ינג'ים. זה הסרווייבר, זה בטבע החזקים שורדים. ואנחנו לא טובים בשמש. וזה הכל. אנחנו לא טובים בשמש, ואנחנו כנראה בסוף נתעדה. כי הקרחונים נמסים והשמש מתחזקת, ואלה בחיפה כבר גם לא מסתירים לנו את השמש, כי הראש כזה. אל תדאגי. יש לך ילדים? אני בת 20. את בת 20? היי, אם היית חרדית כבר הייתם רביעייה. לא, יהיה בסדר, אני לא מודאג מזה שהג'ינג'ים במחקרים הם זה. גם בואי, מספיק שאנחנו, הרי אנחנו לא רוצים באמת לשכב עם ג'ינג'ים, אנחנו יודעים בדיוק איך זה נראה מתחת לבן. זה לבן. מי עוד? היי. שלום. אם היית יכול להזמין כל דמות בעולם, פוליטיקאי, סלב, מי היית מזמין לפה, לתוכנית? באופן אישי. היום, היום? דונלד טראמפ. לא צריך לכתוב כלום. היי, מיסטר טראמפ. תודה רבה שבאתם, עד שלום המדינה עשתה לכם, שלום מה אתם יכולים לעשות בחזרה, לילה טוב. לא יש, תראי, ישראלים, בוא נגיד, דבר עם אולמרט זה מעניין השבוע, אבל הוא פחות מצא את זה מצחיק כשאנחנו הזמנו אותו. ביבי היה, יאיר לפיד נעלב. ליברמן אני רוצה, ולא היה. טוען שאין לו חוש הומור. אני אומר את זה כל השנים, אבל לא מקשיבים. אסואן, בוא נפציץ את אסואן. מה, הכתובים שלנו יודעים יותר. טראמפ, כרגע, לשאלתך. כן. היי. היי. אתה עושה את זה כבר הרבה מאוד שנים. אני עושה את זה ארבע. לא. כן, לא. יולי 2004. 12 כמעט.
עד כמה אתה באמת נהנה? כי אני רואה את עצמי כל שנתיים מחליפה עבודה ואותך כל כך הרבה. בוא נדבר על זה. במה את עובדת עכשיו? עובדת סוציאלית. את עכשיו עובדת סוציאלית? זאת אומרת, כל שנתיים החלפת כי רצית לשפר ובסוף הגעת למקום שאת מוקפת במסכנים ולא משלמים. לא, תמיד עובדת סוציאלית, כל פעם בתחום אחר. מי עכשיו? אוליגרכי. ילדים בסיכון. תקשיבי לי, יחסית אלייך אני נהנה מכל דבר שאני עושה בחיים האלה. לא, לא, לא. אני, תראי, קודם כל פעם בכמה שנים אני נאלץ להחליף ערוץ, כי יש בחירות ולא נותנים לי דבר. זה כבר שינוי בעבודה. לא, לא, זה נחמד. תראי, עינה ואני מהיום הראשון, אורנה הצטרפה יחסית בהתחלה, עידו, אני מכיר אותו מגיל 15, אנחנו, הסוד הוא אגב, שחוץ מאשר מאחורי השולחן הזה, אנחנו לא מדברים בינינו אף פעם. אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו מסננים, אם מישהו בטעות לוחץ, לא עונים לו. ואז אנחנו לא נמסים אחד על השני, האקטואליה היא... משתנה, כן. יצרת עניין. משלמים לנו כדי להוציא את המררה, את הג'ורה שלנו, על מה שקורה. בואי, ואנחנו לא צריכים להיזהר לפגוע באף ילד. סתם, את עושה עבודה יותר חשובה, וחבל שלא משלמים לך. אבל אנחנו בינתיים נמשיך בשאלה. אז לא, זה מה זה כואב. השאלה האחרונה. היי. היי. שמי ניר? רציתי לשאול. יש לך ישיבה של אחד שהוא לפני הג'ים, אכל את החלבונים שלו כבר, ובלילה הוא יוצא לריצה. יותר הוא, אבל בסדר. כן. בכל מקרה, לפני הבחירות, הרבה חברי כנסת ושרים הבאתם לו פה. ואיכשהו עכשיו אחרי הבחירות כבר פחות מגיעים, שבוע שעבר היה גילה גמליאל, אבל... מה היה לנו בעונה הזאת? היה כחלון, והייתה ציפי חוטובלי, והיה... מיקי מכלוף זוהר, שזה שני אנשים, והיה איימן עודה, והייתה גילה גמליאל. מי חסר לך? מי אתה רוצה שיבוא? לא מישהו ספציפי. לא, אל תביא לי סתם תלונות. יש תיבת תלונות, אני רוצה שאתה תגיד בדיוק מי השם שלי. אורן חזן היה אצלנו. היה אורן חזן. אור מאוד מתוששת. כי מה עכשיו? היא לא יכולה. תגיד מי אתה רוצה, מהיר. שלושה שאתה רוצה ואני אביא את המעונה הזאת. מירב. מירב הייתה? מירב הייתה, אחרי הבחירות. אתה לא צופה בתוכנית כל כך. כל כמה זמן אתה צופה בתוכנית? כל שבוע. במיוט, בג'ים. תודה רבה לכם על הכל, ובואו נתחיל לצלם את זה.